שלום, אני עמנואל קורן, אני תלמיד כיתה י"א בתיכון למדעים ואמנויות, ובעצם באתי לדבר איתכם היום על מה זה ערב כיתה, מה המשמעות של זה בשבילי, בשביל תלמידים פה. אז כמו שאתם יודעים, בית הספר מספק באמת המון פנים אינטלקטואליים לתלמידים, אבל לפעמים התלמידים מרגישים שאין להם גם ביטוי תיאטרלי, ביטוי בשביל הנפש, ופה נכנס הערב כיתה. וערב כיתה זה בעצם ערב שבו כיתה מסוימת מכלל הכיתות בבית הספר מציגה הצגה בנושא מסוים שהיא רוצה להעלות, וזה ערב נורא נחמד שבו כל הבית ספר מתאסף באודיטוריום של בית הספר כדי לראות את ההצגה שהכיתה מעלה. זה ערב בו אתה בעצם יכול לתת פן גם לדברים אחרים שאתה לא נותן להם ביום יום, כמו פן יותר רגשי, יותר אמוציונלי, פן שבו אתה משחק. זה ערב שנורא מגבש, ערב שאני אישית נורא נהנה להיות חלק ממנו. זה ערב שכולל ריקודים, משחק, שירים, סרטונים. אני יכול להגיד שבאופן אישי אני אחראי על ריקודים, אני מאוד אוהב לרקוד. בקיצור, אני מרגיש שזה חלק ממה שהבית ספר מקנה פה לתלמידים. מעבר לסיפוק האינטלקטואלי, יש פה שילוב של כמה עולמות. יש פה שילוב של גם הפן האינטלקטואלי שמתבטא בלימודים, אבל גם פן שהוא נורא חשוב לדעתי, וזה הפן בשביל סיפוק נפשי, סיפוק הרגש. וזה בעיקרון ערב כיתה. אני מקווה שתבואו לערב כיתה הבא שלי ותהנו.